אחד הנושאים שהוא חי, נושם, אבל נעלם, זה נושא הגבולות. הנושא הזה ירד מהפרק, נכון, הפרופסור גדעון ביגר? הוא ירד מהשיחה היומיומית, אבל הוא נגיד כמו הפיל שבחדר. הוא נמצא, אבל כרגע לא מסתכלים עליו. נגיד שאתה מומחה בתחום הזה, אתה פרופסור אמריטוס באוניברסיטת תל אביב בחוג לגיאוגרפיה וסביבת האדם, ובוא נדבר על הפיל שבחדר, כי אתה יודע, אתה שומע את המחנה של ימין על מלא, ואתה שומע את הימין לא מלא, ואת השמאל, ואת כולם, ובעצם אף אחד לא ממש מבין מה קורה. אני די מסכים עם מה שאתה אומר. אחת התוצאות של זה שאני מסתובב בשנים האחרונות בארץ לכל מי שמזמין אותי, וללא תמורה אני נוסע ומנסה להסביר למי שרוצה לשמוע מה הם גבולות הארץ, איך הם נקבעו, מה היה, מה עכשיו קיים, ואולי גם מה שיהיה. אז בוא נלך דווקא מהסוף. בוא נדבר על מה שקיים. אנחנו נמצאים, אתה יודע, נתחיל מהצפון דווקא, שקורה שם דבר מוזר, יש שם גבול, והחיזבאללה הקים התנחלות חדשה, ומה הסיפור? חומה ומגדל לבנוני? נגיד כך, א', אין גבול היום עם לבנון. נקודה. גבול בינלאומי הוא גבול נוצר כתוצאה מהסכם בין שתי המדינות שנמצאות משני עברי הקו. אין לנו שום הסכם עם לבנון על הקו. מה שיש כרגע מול לבנון זה קו שנקרא בצורה רשמית קו נסיגת כוחות צהל מלבנון, קו שנקבע לאחר שצהל עוזב את לבנון בשנת 1999, הקו נקבע בהסכם בין מדינת ישראל לבין האום, כשלבנון איננה צד להסכם. אחת התוצאות של זה, שלאורך הקו הזה היום, יש קוביות בטון ענקיות, מטר על מטר, צבועות בצבע תכלת, ולעיתים זה חביות שצבועות בצבע תכלת, צבע תכלת או הצבע של דגל האום, וזה הקו שעומד בינינו לבין לבנון, הוא איננו חופף ב-100% לאותו קו גבול מנדטורי ישן בין ארץ ישראל לבין לבנון, שנקבע עוד בשנת 1923. ועל הקו הזה יש ערעורים, קודם כל מצד חיזבאללה שהוא טוען, ולטעמי, אני יכול להגיד את זה בלי שהרבה ישמעו, בצדק שישראל לא עזבה את כל שטח לבנון. אם אני אתן שתי דוגמאות, אני מניח שרובנו מכירים את קיבוץ משגב עם. בראש קיבוץ משגב עם, בנקודה הגבוהה ביותר, יש שם מצפה יפה מאוד שצופה לתוך לבנון. על פי גבול 1923, המצפה הזה הוא בתוך לבנון. כאשר סיכמנו על הקו הכחול, כפי שהוא נקרא, הוא קו נסיגת כוחות צהל מלבנון, הסכים האום שהגדר שאנחנו בנינו, תהיה מתחת למוצב בחלק הצפוני שלו, מתחת למצפה. אותו דבר, אותו הגשר שמוליך ליישוב רג'ר, גשר רג'ר שאנחנו היום נמצאים בו, הקו המנדטורי הוא 100 מטר מדרום לגשר הזה, על פי ההסכם 1923 בין הבריטים לבין הצרפתים. לעומת זאת, כמה בתים של הכפר הלבנוני שעומד מול משגב עם, למעשה נמצאים בתוך שטח ארץ ישראל המנדטורית, אבל הקו שהאום סימן עובר בצורה שכל הבתים האלה נכללים בתוך השטח הלבנוני. יש כ-14 נקודות אי הסכמה בין ישראל לבין לבנון, היכן בדיוק צריך לעבור קו הגבול. הקו הכחול ברור,
אבל הוא איננו קו הגבול בין ישראל ללבנון. הגדר שבנינו גם היא לא בדיוק על הקו הכחול הזה, ולכן יש שטחים שאנחנו קוראים להם מובלעות בין הגדר לבין הקו, ששם לכאורה צהל יכול לפעול, אבל זה מעבר לגדר, ולפעמים אנשי החיזבאללה, כפי שאמרת, גם מתנכלים וגם מנסים להקים יישובים או מאחזים בכל מקום הזה, זה שטח שהוא למעשה נמצא בסכסוך מתמיד, נגיד בינינו לבין החיזבאללה. לבנון איננה צד בכלל אל ההסכם. ואז בעצם אפשר להבין מזה שהחיזבאללה בצורה כזאת בעצם מנסה להפגין נוכחות, הוא אומר אין לנו הסכם, הנה גם אני יודע לבנות חומה ומגדל. כן, כן, גם אני יודע להשתלט על שטח. חומה ומגדל זה אמצעי להשתלט על שטח, אם זה חומה ומגדל או שזה מוצב צבאי זה סיפור אחר. אצלנו חומה ומגדל זה היה יישוב, זה לא היה מוצב צבאי, זה היה יישוב שהיה מבוצר. מה שהם מקימים היום זה בעצם תצפיות ומאחזים באותו השטח שהם טוענים שזה שטח לבנון, שאיכשהו אנחנו נמצאים שם או לא נמצאים שם. כן, יש בעיות לכל אורך הדרך. זה מעניין, אתה יודע, כי תמיד שאנחנו מדברים על הצדק שלנו, אנחנו לא מסתכלים, לא מעניין אותנו מה חושב האויב שלנו, כי הוא אויב שלנו, אז אנחנו לא צריכים לחשוב מה דעתו, איך הוא חושב, לא מסתכלים על מחר שאולי איפשהו אנחנו נגיע לאיזה שלום. תראה, הדבר הזה הוא נכון, אבל כשאתה הולך למסע ומתן, וכבר היינו במסעים ומתנים עם מדינות ערב, עם מצרים, עם ירדן, ניסינו עם סוריה, ניסינו עם לבנון, אתה אמור להציג את הצד שלך. הם אמורים להציג את הצד שלהם, ובסוף אנחנו מגיעים לאיזשהו הסכם. כל זמן שלא הגענו להסכם, למשל אפילו שהיה לפני כמה חודשים ועשה קצת רעש, כל הסיפור של המים הכלכליים בינינו לבין לבנון, גם שם אני יכול להגיד בצורה די קטגורית, על אף כל הפרסומים, ישראל לא ויתרה על סנטימטר אחד מרובע כשהיא העבירה או כשהסכימה על הקו. מה שם קרה בצורה מאוד פשוטה, ישראל קבעה חד צדדית קו, בלי שיש לזה שום אישור משום מקום אחר. גם לבנון קבעה קו, בלי שיש איזה אישור מכל מקום אחר, הם הציגו את הקו שלהם, אנחנו הצגנו את הקו שלנו, בסוף הושגה פשרה ונקבע קו. מיד כמה זעקה בקרב כמה גורמים פה בארץ, רגע, בקו הפשרה הזאת ישראל בעצם מסרה את השטח שהיה שטח שלה, שלא היה שטח שלה, אלא היא קבעה את זה. חד צדדית, לא מקובל בעולם שמישהו קובע דברים חד צדדית. כן, תלוי מי. זאת אומרת, עניות... לא מקובל, זה שיש דברים לא מקובלים, גם רוסיה עושה דברים לא מקובלים באוקראינה ובקרים, וגם טורקיה עשתה דברים לא מקובלים בקפריסין, ויש עוד מקרים כאלה, עדיין זה לא מקובל. אנחנו לא יחידים בעולם, כמו שאומרים, זה דבר שמקובל, אז אפשר לפי מה שאתה אומר לומר שדווקא במים הכלכליים מול לבנון יש לנו בעצם גבול מוסכם. יש לנו גבול מוסכם של המים הכלכליים, כאשר לבנון וישראל חתמו על ההסכם. שזה דבר שהוא חשוב, כי זה... זה דבר שהוא חשוב. אז בוא, פתרנו את הבעיה הזאת, בוא נעבור הלאה. דרך אגב, סליחה, אבל לא קבענו איפה עוברים המים הטריטוריאליים. יש הבדל בין מים טריטוריאליים שזה שטח שגם הים שייך למדינה, ומים כלכליים שבמים הכלכליים כל אחד יכול לשוט, אבל המשאבים שיש שם הם שייכים למדינה שהמים שלה.
המים הטריטוריאליים לא נקבע עדיין הקו, למעשה הקו לא מתחיל מהחוף, אלא הקו שנקבע בהסכם עם לבנון מתחיל באמצע הים, כי מהחוף ועד לאותה נקודה שמתחיל זה מים טריטוריאליים, וזה לא ייקבע וכך נקבע בהסכם, אלא לאחר ששני הצדדים יסכימו על הגבול היבשתי, ואיפה הוא בדיוק נוגע בים, ורק אז יוכלו לסמן את המים הטריטוריאליים. אז למי שלא מכיר בדיוק, אנחנו מדברים על ראש הנקרה כקצה הנושק לים, והוא בעצם איזה מקום גבול, אבל השאלה איפה זה בדיוק, וואו, כאן עוד יהיה ויכוח כמו שהכרנו בטאבה, מילימטר לפה, מילימטר לשם, עד שמגיעים. אז הבנו פחות או יותר את הסיפור הלבנוני, עכשיו אנחנו מבינים גם למה החיזבאללה לא מקבלים, כי אנחנו צריכים להיות נאמנים לקו המדיני שלנו, כי כמו שאתה אומר, זה מסע ומתן, ובמסע ומתן כדאי לבוא עם עוגן כלשהו, להגיע לשלום, אבל לבוא עם העוגן ש... בוא נאמר... המוסכם שלנו, שזה זאת נקודת ההתחלה. אבל סליחה אם אני אומר מה שצריך, וזה כבר עניין של גישה אישית, כשאתה בא למסע ומתן, אל תשקר. כלומר, תציג את העובדות כפי שאתה חושב, אבל לא כשאתה יודע שמה שאתה מציג הוא לא נכון, ולצערי פה ושם היו מקרים שניסינו לעשות את זה. כן, אם נחזור לעבר, היו גם קידוחי מים שהיו באלכסון, לכיוון שזה חדר לטריטוריה של הירדנים, וסורים, שכל מיני דברים כאלה, הפטנטים מידועים, שלא נדבר מה קרה בערבה, אבל העניין של לבוא בגישה מוסרית, אני בעד תמיד, גם אם האחר משקר, זה לא אומר שאתה צריך לעשות אותו דבר. אכן, כן. זה בסדר. על זה אין מחלוקת בינינו, אנחנו הגענו, גדעון, אם אנחנו היינו עושים הסכם, היינו סוגרים אותו מהר, נכון? מהר מאוד היינו יכולים להגיע להסכם. זהו, בואו נעבור. אני אגיד את זה מאוד פשוטה, אם אתה רוצה למכור אוטו, ואני רוצה לקנות אוטו, אתה אומר מחיר, אני אומר מחיר, אם שנינו מאוד רוצים, אז אנחנו נמצא את העמק השווה, אם לא כל אחד מוכן בסוף, אז לא נמצא את עמק השווה, זה הנקודה. פרופסור גדעון ביגר, בוא נעבור לסוריה. יפה, מול סוריה, גם מול סוריה אין לנו קו גבול. מה שיש לנו היום מול סוריה זה קו שנקרא קו הפרדת הכוחות, שנקבע בשנת 1974 לאחר מלחמת יום כיפור, שהייתה בסוף 73. הקו הזה נקבע בצורה שלמעשה יש היום שני קווים בינינו לבין סוריה, יש קו ישראלי, יש קו סורי, ובאמצע יש שטח מפורט של סוריה שבו האום מסתובב ואחראי על השטח. אתה אומר שבעצם בסוריה זה קו של נסיגת כוחות. כן, זה על המפות הקו הזה מסומן, הקו הצד הישראלי מסומן בצבע כחול והצד הסורי בצבע אדום, אבל כיוון שלאחר מלחמת ששת הימים, כשסימנו שם את קו הפסקת האש, סימנו אותו בצבע סגול, עד היום הוא נקרא הקו הסגול. עם סוריה זה קו הפרדת הכוחות, הכוחות שלחמו זה בזה במלחמת יום כיפור, הופרדו, ולכן יש ביניהם את אותו שטח שהאום מפטרל בו, כך שאין חייל סורי שעומד מול חייל ישראלי. אנחנו יושבים פה והם יושבים שם, וכאמור שטח מפורז של בין קילומטר לשלושה קילומטר מפריד בינינו לביניהם. לגבי סוריה כרגע יש יציבות מבחינת הגבול.
כן, רק שכמובן לא הסורים וגם לא אנחנו לא רואים את זה בתור קו גבול, אם כי ב-1981, כזכור, ממשלת ישראל והכנסת קיבלו את חוק רמת הגולן שלמעשה או להלכה מספח את רמת הגולן למדינת ישראל, וב-2019 נשיא ארצות הברית טראמפ אישר שהגולן זה חלק ממדינת ישראל. הוא היחידי שעשה את זה, אף מדינה אחרת בעולם לא עשתה את זה. בתמורה הוא קיבל, לא יודע אם הם הרבה יודעים, יש היום יישוב ברמת הגולן שנקרא רמת טראמפ. הוקם יישוב על שמו של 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 טראמפ. אז הוא קיבל משהו. הוא קיבל, כן. אבל ברור לחלוטין שהקו הזה הוא כרגע קיים. אף אחד לא יודע עד מתי הוא יהיה קיים, אבל הוא כרגע קיים. הוא איננו קו גבול, הוא קו צבאי לכל דבר ולכל עניין. אז בוא נלך אל הדבר המעניין. עם הירדנים יש לנו שלום, עם המצרים יש לנו שלום, אבל עם הפלסטינים אנחנו, כמו שאומרים, בבעיה גדולה, כי יש כאלה שחושבים שעוד יהיו פה שתי מדינות, ויש כאלה שאומרים שזו תהיה מדינה דו-לאומית. כן, הגבול עם ירדן הוא גבול בעייתי מבחינה מהותית. אני קורא לו חצי גבול. הוא חצי גבול מכיוון שהוא לא גבול בינלאומי לכל אורכו. הוא מחולק בעצם לשלושה חלקים, או אפילו ארבעה חלקים. חלק אחד קטן הוא אותו החלק בין הגבול בין סוריה לבין ירדן, שאנחנו יושבים בו לאחר שתפסנו את רמת הגולן. זה החלק שהולך מחמת גדר ומזרחה. איננו מוכר כגבול, ואין לו שום משמעות של גבול, משמעות מעשית כן, אנחנו פה והם שם. החלק האחר הוא חלק מגבול מסודר, מחמת גדר ועד למדרום לטירת צבי. בהתחלה במרכז הירמוך ואחר כך במרכז נהר הירדן עד מדרום לטירת צבי. מדרום לטירת צבי, כשאנחנו מגיעים לנקודה שבין 49 ל-67 הגיע לשם הקו הירוק או קו שביטת הנשק, משם ודרומה לאורך הירדן, וירדן נכנס לים המלח, ועד לנקודה שנמצאת ממול עין גדי, אין שם גבול, מהסיבה הפשוטה שלא ברור מי נמצא מצידו המערבי של הקו הזה. אין שם סמכות מדינית, שהרי מצד אחד ישראל לא סיפחה את בקעת הירדן למדינת ישראל, ומצד שני הרשות הפלסטינית שלכאורה היא הנמצאת בשטח היא איננה מדינה, ולכן אין שם למעשה גבול בין ישראל לבין ירדן, כי ישראל לא שם והרשות הפלסטינית איננה מדינה. אחת התוצאות המעניינות לזה, ישראלים לא יכולים לעבור לירדן במעבר אלנבי, מכיוון שזה לא מעבר גבול רשמי. פלסטינים עוברים שם, דיפלומטים עוברים שם, כל מיני אנשים, VIP שיש להם כל מיני קשרים או דברים כאלה עוברים שם, אבל אתה ואני, אני גר בירושלים, 20 קילומטר או 30 קילומטר מעבר אלנבי, אבל אם אני רוצה לעבור לירדן, אני צריך או לעבור במעבר ירדן שנמצא על יד בית שאן, או לרדת עד אילת ולעבור במעבר רבי, כי שם אין גבול. מנקודה בים המלח שנמצאת מול עין גדי ועד למפרץ אילת, שם יש גבול מוסדר
בהסכם עם עמודי גבול לכל האורך, עם סימונים ברורים מאוד איכן נמצא הגבול, אז יש לנו ארבע יחידות, אבל למעשה רק חצי גבול. כן. ובחלק המרכזי אין גבול. זה מעניין, כי זה דבר לא ידוע, אבל כדאי להבין אותו בעצם. כן. ואתה אומר, זה מסביר למה אנחנו כישראלים לא יכולים לעבור לירדן דרך מעבר אלנבי, כי זה לא מעבר מדיני, אלא... וכנ"ל גם כשאני נמצא בקסר אל יהוד, ולראות איפה הנוצרים טובלים, אז אני רואה מולי חיילים ירדנים, אבל כן. אני נמצא על אין גבול. כן. זאת אומרת, יש שם אפילו, ראיתי שם לאחרונה, עד לפני איזה שנה או שנתיים, אפילו באמצע נהר היה איזה קבל שסימן איפה אנחנו ואיפה הם. היום הוא כבר לא נמצא, מה שנמצא זה עד איפה אנחנו מתרחצים, ועד איפה הצליינים שמגיעים מכיוון ירדן מתרחצים. וביניהם יש איזה כעשרה מטר שלא הם ולא אנחנו נכנסים לשם. כן, וצריך לזכור שזה יותר זרזיף של מים, זה לא משהו, זה לא נהר גדול. זה לא המיסיסיפי, כן, פעם שבא תייר אמריקני וראה את הירדן, אומר, וכולנו למדנו, River Jordan, deep and wide, זה נהר שהוא לא נהר, אבל יש לו יחסי ציבור נהדרים. משהו, כן. אז בואו נעבור ליהודה ושומרון. כן. תראו, יהודה ושומרון זה בעיה. זאת בעיה שנובעת מדבר שאנחנו לא כל כך מודעים לו, וזה שלפי אמנת האום, שישראל חתומה עליה, אסור שטחים שכבשת במלחמה. ולא חשוב מי הטוב ומי הרע ומי התחיל ומי ניצח ומי הפסיד ומי... לא משנה. אסור לספח שטחים שכבשת במלחמה, גם אם המלחמה הייתה צודקת. מה זה מלחמה צודקת? ככלל אסור לצאת למלחמות. אלא אם כן נשקפת עליך סכנה ברורה ומיידית. והעולם קיבל שבמלחמת ששת הימים אכן נשקפה סכנה למדינת ישראל, ולכן המלחמה עצמה הייתה צודקת. כן. אבל זה לא נותן לך את הסמכות לצרף את השטחים שכבשת אל המדינה. אז בעצם אסור אוקיי. לספח, גם אם המלחמה היא צודקת, אסור לספח שטחים? אסור לספח שטחים שכבשת במלחמה. נקודה, ולא חשוב מי השם במלחמה ומי הטוב ומי הרע ומי פתח במלחמה ומי סיים במלחמה. זה שמדינת ישראל סיפחה את רמת הגולן וזה שמדינת ישראל הרחיבה את תחומי ירושלים לא מקובל על אף מדינה בעם לגבי ירושלים. עד כדי כך, וכדאי לזכור את זה, בארצות הברית יש כלל שאסור לנושא משרה ממשלתית לעבור ממדינת ישראל אל השטחים המוחזקים. הרוב היהודי בירושלים לא מוכר בעולם כשטח של מדינת ישראל. אמרתי שלפקיד ממשלתי אמריקני אסור לעבור מירושלים לתוך העיר העתיקה, וכשהנשיא טראמפ ביקר כאן והלך לכותל, הוא הלך כאזרח אמריקני ולא כנשיא ארצות הברית. כי אמריקנים יכולים לבקר, אבל לא בעלי תפקיד. יש עכשיו אישור מיוחד, או היה אישור מיוחד לשגריר האמריקני להסתובב, הוא היה בכמה היאחזויות, התנחלויות, כמה יישובים יהודיים, מעבר לקו הירוק, באישור מאוד מיוחד שהוא קיבל. אז זה המצב. עכשיו, לאיפה זה יגיע? כפי שאנחנו יודעים, היום השטח של הגדה המערבית, מקף יהודה ושומרון, על פי ההסכמים שנעשו, מחולק לשלושה חלקים. שטח A, B ו-C. שטח A הוא שטח שנמצא
באחריות ביטחונית ואזרחית פלסטינית, זה כולל בעיקר את הערים הגדולות. שטח B זה שטח שבו נמצאים הכפרים הפלסטינים, שבו יש לרשות הפלסטינית את הסמכות האזרחית, ולנו את הסמכות הביטחונית. שטח C שכולל את כל היישובים היהודיים ומדבר יהודה, באזורים שאינם מיושבים, ששם יש אחריות אזרחית וביטחונית למדינת ישראל. עכשיו, יש דרישה של חלק מהציבור וחלק מהפוליטיקאים לספח את שטח C למדינת ישראל, ולהשאיר את A ו-B אצל הפלסטינים. יש בזמנו טראמפ הציע תוכנית לגבי איך לפתור את הבעיה בנושא הזה, וכשהוא השאיר חלק מהיישובים היהודיים כמובלעות וחלק מהיישובים הערבים בתוך שטח יהודי, תוכנית די הזויה אם כי עבדו עליה הרבה מאוד, ומהרגע שהוא עזב את השלטון, אז התוכנית למעשה הורדמה, אבל מי יודע מה יהיה בבחירות הקרובות בארצות הברית, אם הוא יחזור, אם הרעיון הזה לא יעלה מחדש. דרך אגב, יש במדינת ישראל היום חוק ששוב דיברו עליו בזמן שדיברו על המים הכלכליים לבנון, שאומר שאם במסגרת הסכם שלום, מדינת ישראל תצטרך להעביר שטחים שהיא ריבונית בהם היום למדינה אחרת, הדבר יובא למשאל עם. כלומר, לא הממשלה יכולה להחליט ולא הכנסת יכולה להחליט, אלא אתה ואני וישראל. בתוכנית טראמפ, דרך אגב, היה שם ניסיון להציג שחלק מהנגב יועבר לרשות הפלסטינית ויצורף לרצועת עזה תמורת שטחים שישראל תצרף לעצמה ביהודה ושומרון. אם היה התוכנית הזאת מתקבלת, אתה ואני היינו צריכים להצביע עליה. זאת אומרת, זה אמור היה להגיע למשאל עם. אם זה יהיה, אם זה לא יהיה, אנחנו לא יודעים. כרגע אנחנו עומדים, היו לא מעט סיבובי שיחות בין ישראל לבין הפלסטינים, בזמן רבין, בזמן ברק, בזמן אולמרט, בכל מיני תחומים ונושאים. אנחנו בעצם לא יודעים מה שיהיה. אנחנו יודעים מה שהפלסטינים רוצים. הדרישה הפלסטינית, כמו דרך אגב הדרישה הסורית, היא לחזור לקווי רביעי ביוני, כלומר לקווים שהיו ערב מלחמת ששת הימים. הווה אומר, ביהודה ושומרון זה לחזור לקו שביתת הנשק. הפלסטינים מוכנים לחילופי שטחים. כלומר, אם אנחנו נרצה לצרף למדינת ישראל, למשל את גוש עציון, למשל את, אני יודע מה, יישובים הסמוכים לקו, את שני היישובים החרדים הגדולים, מודיעין עילית וביתר עילית, הם מוכנים אם אנחנו ניתן להם משטח מדינת ישראל דונם תמורת דונם. זאת אומרת, אנחנו נצטרך לעבר, והם הודיעו מראש שהם לא יסכימו להעביר לנו את מודיעין אם אנחנו נציע להם שטחים במדבר יהודה. אלא שטח גם בעל ערך דומה. אנחנו רוצים לשבת בהר אדר, אז בבקשה תנו לנו שטח סמוך להר אדר שיהיה באותו סדרי גודל. זה מה שיש לנו היום מול יהודה ושומרון. על רצועת עזה כבר ויתרנו, אם נבוא ונגיד כך, וגם רצועת עזה וגם יהודה ושומרון, אני חושב שצריך להסביר, אנשים לא יודעים מה זה בכלל. מהי בעצם רצועת עזה? רצועת עזה זה השטח שמצרים כובשת בארץ ישראל בזמן מלחמת העצמאות. זה רצועת עזה. זה לא שום דבר אחר, לא היה אף פעם רצועת עזה, דבר כזה. כן, עזה הייתה עיר בארץ ישראל המנדטורית.
תושבי עזה היו כמו תושבי תל אביב, אלה יהודים ואלה ערבים. עזה זה מה, רצועת עזה זה מה שהמצרים כובשים, ודרך אגב המצרים לא סיפחו את רצועת עזה אליהם, המוצרים במקרה הזה שומרי חוק, ועזה נשארה שטח צבאי כבוש כל זמן שהמצרים היו שם. ולכן בהסכם השלום שנעשה, הם לא ביקשו לקבל את רצועת עזה, לא כיוון שזה כן של צרעות או משהו שאף אחד לא רוצה, אלא מסיבה פשוטה, הם אמרו זה לא שלנו. הם נלחמו כמו הרעיות על ה-900 דונם באזור טאבה, במשפטים ובדיונים ארוכים על 900 דונם, רצועת עזה אמרו זה לא שלנו. אנחנו, אין לנו שום דרישה לזה, אנחנו רוצים את הקו שהיה בתקופת המנדט. מה זה יהודה ושומרון? יהודה ושומרון זה מה שהצבא העבר ירדני, הליגיון הירדני, והצבא העיראקי, כובשים בארץ ישראל בזמן מלחמת העצמאות. מה שהם כבשו נשאר אצלם. מה שאנחנו כבשנו במלחמת העצמאות נשאר אצלנו. היו גם פרות באזור ואדי ערה, זה לא חשוב כרגע לענייננו, אם כי אפשר על זה לדבר הרבה. אבל זה בעצם, כך נוצרו שני המושגים האלה. הפלסטינים היום דורשים את שני השטחים האלה, ואומרת יהודה ושומרון, את רצועת עזה, שאלה יהיו המדינה שלהם. נכון שגם הם מדברים על לחזור ללוד ולרמלה וליפו ולאשקלון ולאשדוד ולבאר שבע, כמעט כמו שאנחנו מדברים על שתי גדות לירדן וכו'. אין להם דרישה רשמית לחזור למקומות האלה. הם רוצים את הקו הירוק. סיפור מורכב, ואנחנו, כמו שאומרים, זה רק פתיח, אנחנו נמשיך. אני חושב שהבנו פה את המורכבות, וצריך לעשות חשבון האם בניית עוד התנחלויות זה דבר שיש לו תוקף לעתיד, או שצריך להגיע להסדר עכשיו. יש שתי אסטרטגיות, אחת קביעת עובדות בשטח, האחרת אומרת בואו נפתור את הבעיות, לא נשאיר את זה לדורות הבאים, מי אנחנו שנכריע? אני בכל זאת רוצה להעיר כאן הערה, תראה, אנחנו חונכנו על להב המחרשה יקבע את הקו, איפה שאנחנו נשב, שם זה יש שלנו. זה מתחיל בעצם, וטרומפלדור אמר את זה מעבר לדברים אחרים, וזה אחר כך נהפך בעיקר לאחר שהבריטים מחליטים, או מציעים לחלק את ארץ ישראל בוועדה, הוועדה המלכותית, ועדת פיל ב-1937, אז בונים את חומה ומגדל כדי להתיישב במקומות שאנחנו רוצים לצרף, אבל אם ניקח את כל ההיסטוריה של ארץ ישראל במשך 120 השנים האחרונות, יישוב אחד בלבד השפיע על קביעת גבול. רק אחד בלבד, וזה מטולה. מטולה הביאה לכך שלאצבע הגליל יש ציפורן, אבל אצבע הגליל לא ניתנה לנו בגלל תל חי ובגלל טרומפלדור. למחוק את העסק הזה מסיבה מאוד פשוטה, מי שקבע את הקו שם היו הבריטים והצרפתים שלא ידעו ולא שמעו על טרומפלדור. לכן יש לכאורה במקום אחד בנוסף למטולה שלב המחרשה קבע את הקו, וזה מה שקרה בהסכם השלום עם ירדן, כאשר שטחים שאיבדנו מעבר לקו הגבול בסופו של דבר נשארו אצלנו, שטחים לאורך היישובים, ותמורתם נתנו לירדנים דונם תמורת דונם, בערך 16,800 דונם הוחלפו בין ישראל לירדן. זאת אומרת, להב המחרשה קבע שם את הקו, היישוב מטולה קבע, וכפי שאני אומר, עד היום אפילו הרוב היהודי בעיר העתיקה עדיין לא הביא לכך שזה חלק ממדינת ישראל על פי העולם.
ודאי שכל ההתיישבות ביהודה ושומרון עדיין לא הביאה לכך. הניסיונות שלנו לשבת בסיני או ברצועת עזה מוכיחים שלהב המחרשה לא קובע, ולכן לא חבל ימית ולא גוש קטיף ולא נביעות ולא מקומות אחרים קבעו את הקו. אם בסופו של דבר היישובים שאנחנו מקימים היום ביהודה ושומרון ישנו את הקו מהקו הירוק, שלא קיים דרך אגב בצורה רשמית בשום מפה שמדינת ישראל מדפיסה, ראוי לזכור שבאוקטובר 1967 יש החלטת ממשלה למחוק את הקו הירוק, ומאז אין קו ירוק על מפות שהמרכז למיפוי ישראל מוציא. מי שרוצה היום לראות את הקו הירוק צריך להיכנס לגוגל מפ או לווייז או לכל דבר אחר, שם זה מסומן אבל זה לא רשמי. אז כדאי לדעת גם את הנקודה הזאת. כן, החלטה פוליטית, וזה חלק מהמשחק, משחק גבולות שנקווה שמתישהו ייגמר, רק צריך באמת לבחור איזו אסטרטגיה אנחנו רוצים. כמו שאמרת, יש חוק שאומר שזה צריך להיות במשאל עם. לא, משאל רם, אם אנחנו נעביר שטח ממדינת ישראל שלפני 67, אוקיי. לזה, או את רמת הגולן, כי רמת הגולן לפי תפיסתנו היום היא חלק ממדינת ישראל, אז אם צריך להחזיר אותה לסוריה, זה צריך לבוא למשאל עם, זה לא הממשלה או הכנסת יכולים להחליט. אז כמו שאומרים, זה ייפול על המשחק הפוליטי הישראלי, על הנדנדה של 50, 61, 59 וכן הלאה. הפרופסור גדעון ביגר, למדנו המון, ואנחנו נמשיך עוד לדון. זאת סוגיה מעניינת לדון בה היום, כשאף אחד לא חושב על זה, וזה לא מטריד אף אחד. תודה רבה.